נוסעים לפגוש את דיוויד ותמרה סולומון. שניהם בני 50, שניהם מעצבי אופנה, שניהם לומדים יחד במכללת קבלה לעם, ויש להם 3 ילדים. הסולומונים גרים בקריית אונו, בבית ישן ונעים, מוקף עצים וחפצים. אבל אנחנו באנו להיפגש דווקא עם מי שגר שם בפנים. שלום. מה שלומכם? מצוין, מה שלומכם אתם? טוב, בואו נצא לשתות משהו? רגע, מי זאת הנערה הצעירה פה? זאת אבישג. כן, מה, יש לזה קשר דם? מה לעשות, הבת שלנו? יונתן? בוא. זה יונתן. שלום. הוא התאום של אבישג. וזה עידו הקטן. שלום. שהוא כבר לא כל כך קטן, האמת. רגע, בכמה אתה עידו? אני בן 15. הבית שלנו עומד להתרוקן. נכון. בעוד חודש. הולך להיות מאוד ריק. גם יונתן וגם אבישג מתגייסים. חוששים מההיעדר? אנחנו בוודאי חוששים מהיעדר. ואנחנו עוד יותר חוששים בכלל. נכון? מדברים על זה? יותר מרגישים את זה, הם פחות מדברים על זה. אבל אני מניח שבעוד חודש נרגיש הרבה יותר. ותדברו הרבה פחות. ונדבר עוד פחות, נכון? החלטנו לשוחח בחצר האחורית, אף על פי שהם לא נוהגים לשבת שם לאחרונה והמראה מוזנח מדי לטעמם. לטעמנו זה היה בסדר גמור, ובעיקר הרבה יותר נוח לצילום. התברר לנו שתמרה גדלה במשפחה חקלאית שורשית ממטולה, בעוד שדיוויד נולד בהודו למשפחה ממוצא עיראקי. כל הסיפור של דרך המשי? כן? כן. זה בעצם המשפחה שלי. אבא שלי, כמו כל היהודים, שהם עושים, או שהם רופאים או עורכי דין או סוחרים, אז הוא היה סוחר, שהכל אצלו מאוד מאוד מובנה ורציף, ואימא שלי זה בלגן. זה לא היה בית, בוא נאמר, מאוד מאוד שקט, כן? אישה שאוהבת מסיבות ורעש ואורחים ואנשים, ואבא שאוהב בדיוק את ההפך. אז זה מתנגש. אז מן הסתם, אתה נחשף לעולמות מאוד מאוד מנוגדים בבית אחד. ובסוף אתה חי עם זה בשלום. לא הרגשת אותם כאחד מולך? לא. ממש לא אחד. ממש לא. הם לא אחד. אני גדלתי בבית מאוד שונה. אמא שלי גם טיפוס הייתה, היא נפטרה כבר. טיפוס יותר נוקשה, יותר סגור. אבא שלי נפטר בגיל צעיר, שהייתי בת 10. זאת אומרת, הבית היה מאוד עצור, די נוקשה, לא מבחינת דווקא חוקים, אלא מין שקט נוקשה כזה יותר, באופי. אמא שלי עברה את הדברים שהיא עברה, וזה התבטא גם ככה. אז הייתי גם, גדלתי בצורה די עצורה, הייתי ילדה מאוד שקטה, מאוד עצורה, מאוד לא תמיד יודעת איך להגיד את הדבר, מה להגיד, מאוד ככה, והצלחתי לעבור לצד השני. אני מאוד אוהבת היום לדבר עם אנשים, להיפתח, to mingle around, למצוא את הדרך לכל אחד. והיום אני רואה את זה בתור אחד היתרונות שלי, כי אני הייתי בצד השני. אני מבינה את מי שקשה לו, אני מבינה את מי שלא יודע בדיוק איך מה, גם את האגוזים שיותר קשים לפיצוח, אני יודעת איך לגשת אליהם. אבל איך זה השתנה? די הרבה עבודה עצמית, אני אפילו לא יודעת איך להסביר את זה. זה עבודה עצמית ועזרה של בורא עולם, זה מה שאני חושבת. שהצלחתי לעשות איזה שינוי פאזה מאוד גדול בעצמי. מאוד גדול מבחינת ההתייחסות לחיים, לאנשים. קיבלתי גם עזרה. דיוויד זה עזרה מאוד גדולה, כן. הוא חיבר אותי למשהו מאוד שמח בחיים, מאוד קליל, מאוד להסתכל נכון, לא לקחת את הדברים בצורה כבדה. וזה משהו מאוד גדול. למדתי את זה ממנו וגם מאמא שלו. גם מאמא שלך למדתי המון. אז אתה רואה את ההשפעות. נכון. השפעות של אמא שלך על תמרה. לגמרי, נכון. כל החיים שלך הם קובץ הפתעות.
תדרוש לקלוט אותם כמו ילד שמשתוקק לדוגמאות. זה לא עניין של שכל או לימוד, הטבע מלמד אותנו לפתח נכונות. הסתובבנו שנתיים בשנקר, הוא היה שנתיים מעליי, ומישהו היה אומר לי שאנחנו נהיה זוג, זה היה נשמע הזוי בעיניי. אבל מהרגע, אז בכלל לא חשבתי בכיוון, ואני חושבת שגם דיוויד לא חשב בכיוון. אני הייתי לוקח ממנה מספריים, אני הייתי שנה ג' ובשנה ג' המספריים כבר לא עובדות טוב. כן, כי זה כבר לא גוזר. כאילו, הן נופלות וכל מיני כאלה. ותמר הייתה שנה א', ושנה א' המספריים גוזרות חבל על הזמן. עוד לא גזרו כלום. מה, בדיוק, זה חדשות. האמת, לא חשבנו בכלל בכיוון, אבל ברגע שהתחלנו לצאת, אני ידעתי שזה הבן אדם, שאני רוצה. מהרגע שהתחלנו, מהפעם הראשונה שיצאנו. מה היה השם שרצית? היה חיבור. האמת נהדר. אנחנו אוהבים. יצאנו כבר איזו תקופה, וזה יום אחד אמא שלי קוראה לי, והיא אומרת לי, נו. אמרת לי, נו. היא אומרת לי, נו. ככה עברנו, נו. אמרתי, מה את רוצה? ואז היא כעסה. אני לא מבינה. אתה חי כבר עם בחורה למעלה עוד מעט שנה. כן. אין לך תוכניות? אמרתי, איזה תוכניות? לא יודעת על מה היא מדברת. אז היא אומרת, כמו למשל להתחתן, להוליד ילדים, אני רוצה כבר להיות סבתא וזה. ואז אמרתי, את יודעת מה? הרי זה ברור לי כל כך שהיא לא רוצה להתחתן איתי. אין סיכוי שהיא תרצה להתחתן איתי. אבל את יודעת מה? אני אשאל אותה, ואת תראי שאני צודק. אז שאלתי אותה, ויצא שאני טועה. אז היא אמרה לי כן. ישר. כן, אבל מיד. על המקום. כל החיים שלך הם קובץ הפתעות, תדרוש לקלוט אותם כמו ילד שמשתוקק ללמוד. רק תשתדל להישאר בהשפעה, כי שם שוכנת השכינה והקדושה. מה, איך זה לגדול עם מורים כאלה? בסדר. הם בסבבה, אחלה הורים. כן. סתם, כאילו, הם לא מאמינים בעונשים וכל מיני כאלה דברים. הם חושבים ונגיד, ציונים זה לא הדבר הכי חשוב בעולם, זה רק סתם מספר. נכון. זה אף פעם לא, נגיד... זה לא אמרנו שינזפו בך כן. לא עשית טוב, אתה לא זה וזה. גם... הם תמיד מאמינים בנו ויודעים שאנחנו נעשה הכי טוב שאנחנו יכולים. גם כל תעודה שקיבלנו, אז אבא שלי היה לו כל פעם אותה שאלה, זה הכי טוב שיכולת לעשות. ואנחנו אומרים לו, אם אתה אומר כן, אז אין לי מה להגיד, אם זה לא, או פה יש בעיה. נגיד, הם הרבה יותר חופשיים ופתוחים מהורים אחרים שאני מכירה. כאילו, התפיסה שלהם שונה. תמיד היא הייתה? לא. לא בדיוק. לא. איך התרחש השינוי בתפיסת החיים של אבא ואמא? את זה רצינו לברר. שני אנשים שמתעסקים בנטו, בחיצוניות, בעטיפה, בהבל ההבלים הזה, סליחה, כן? אבל שנקרא אופנה. לא, באמת. מה מושך אותם, מה מניע אותם לחפש בפנים? כבר מיצינו את זה מכל הכיוונים. כמה? חוץ מגיע מזה. שלב שהנה, צריך גם להיכנס לפנימה. אריזת מתנה. רוצים לפתוח לראות מה יש בפנים, אז צריך שתהיה את האריזת מתנה שימשוך לראות מה. מצד שני, אם אין בפנים, לא יעזור האריזת מתנה, צריך שיהיה את הבפנים כמו שצריך. זה ביחד. אבל הרבה זמן התעסקתם באריזה. נכון. אני עדיין מתעסק באריזה. אסתטיקה. לא, אבל רק באריזה. אני לא חושב שאי פעם זה היה רק זה, זאת אומרת, תמיד עשינו עוד דברים. זה גם כן סוג של חיפושים פנימיים. כי מה היה חסר בחוץ? זה לא עניין של חסר, זה לא קשור לחסר. זה המקצוע שלך, זה מה שאתה עושה. אבל הוא לא ממלא את כל כולך. אז כן משהו חסר. אוקיי, אני מניח שכן, אם את מסתכלת על זה בצורה כזאת. כן, חסר, את צודקת. את צודקת, לגמרי צודקת. חסר. חסר...
נשמה. אבל אם אצל דיוויד משהו היה חסר, והוא לא ממש ידע מהו, אצל תמרה זה היה קצת שונה. אני חושבת שלכל הקטעים הרוחניים שלי הגעתי מתוך משברים, זאת אומרת, מתוך התמודדויות יותר קשות עם דברים, זאת אומרת, זה מביא אותנו לעשות את קפיצות הדרך, כי אנחנו מתחילים לשאול את השאלות, ומתחילים לרצות להבין למה זה בא, מאיפה זה קרה, ודרך זה הגעתי לרצון הזה להבין יותר, לדעת יותר, להתחבר יותר. זה בא ממקום של שאלת שאלות, של התמודדויות. אי שקט. חיפוש. שאלות שאתה שואל את עצמך ואתה לא מקבל תשובות. איזה מין שאלות היו? למה דווקא ההורים האלה? למה דווקא האישה הזאת שלי? גם עלייך? גם עלייך, כן, בטח. זה לא היה ברור מההתחלה? לא, זה לא היה ברור מההתחלה. זה לא ברור מההתחלה. מתי הרגשת? אז נכון שאני אוהבת, לא שאלתי מעבר, את מבינה, כאילו, מגיע השלב שבו אתה מתחיל לשאול מעבר. למה, הרבה מאוד למאים. מתי התחילו הלמאים? הלמאים התחילו לפני קצת יותר מ10 שנים. הגיע שלב שבו מאוד רציתי ללמוד, כי זה תמיד היה ברקע. היה את המשדרים של הרב, שהיינו רואים ככה פה ושם. זה תמיד... לא, המשדרים של הרב התחילו אחרי שאני פוטרתי מעבודה. אז היה לך זמן לראות. היה לי זמן. היה לי מה זה זמן? בלי סוף זמן. ממש ככה. אז יש גם הרבה מאוד שיעמום. אז תאר לעצמך עד שהגעתי לערוץ 66. עם הדבר הזה, זה היה יום משעמם במיוחד. ואז פתאום אני מגיע. יושב איש מבוגר, עם מבטא רוסי כבד, ומדבר על דברים שאני לא מבין בכלל מה הוא מדבר, אבל נשמע לי מאוד מעניין. אז התחלתי להקשיב, ולא הבנתי כלום. הוא מדבר על דברים, מה? וגלגלת, וגר, וסג, ומושגים שאין לי צל ירוק. אבל איכשהו, משום מה, כמו איזה מגנט. לא הפסקתי להקשיב לו, זאת אומרת, כל פעם מצאתי את עצמי, איכשהו מגיע לערוץ 66. אז אמרתי, נורא מעניין, אני מחפש תקופה מאוד ארוכה מורה לקבלה. ואני לא מוצא, ושאלתי כל מיני אנשים, ושאלתי פה ושם, אם מכירים, אף אחד לא אמר לי בני ברוך. והיום אני מבין שזה גם כנראה לא סתם, כי אני פשוט לא הייתי מוכן. אבל למה חיפשת קבלה? זאת אומרת, חיפשת מורה לקבלה כי רצית מה? כי רציתי יותר. יותר? יותר. היה לך המון ורצית עוד? ורציתי עוד. ואני עדיין רוצה עוד. עכשיו, אני רוצה עוד יותר. אז בכלל. ורציתי עוד. כאילו, היה חסר לי, היה לי חסר. היה לי חסר. אל תפריד, רק תבדיל בין המים לאונייה בלב ים, בין הלחם לזיעת אדם. לפני שהם נכנסו לזה, הם היו הרבה יותר, לחוצים. כן, היה הרבה יותר שונה. פתאום, ברגע שהם נכנסו לקבלה, זה כאילו הם הלכו לאיזשהו מקום, עשו להם איזה משהו, ואז הכל היה טוב. זה היה כזה, זה היה נכון, אני צודקת, נכון? פתאום אנחנו כזה, מה קרה? הם נרגעו. הם היו כזה הרבה יותר לחוצים, פתאום הכל ברגוע, זה בסדר, זה פה, זה שם. באמת זה ממש... זה עושה משהו. ממש, כן. חיים בזוגיות, ויש את הדברים, ויש התמודדויות, ויש את הדברים היותר קשים, יותר קלים, יותר כיפים. ומהרגע שנכנסנו לעניין של הקבלה, נכנס פן נוסף בזוגיות. זאת אומרת, נכנס
זה רובד הרבה יותר עשיר ומשלים, עוד משהו שהוא משותף לשנינו, וזה מאוד מאוד כיף. אז אני חושבת שמרגישים את זה גם מהצד, גם ההורים שלך. זאת אומרת, יש מין עוד משהו משותף שמאוד מחבר בינינו. משהו שאני כאילו שמתי לב שפעם היה הרבה יותר קריזות ועצבים ולחוץ והכל כאילו בלחץ ועצבים. ומאז שהם הלכו לקבלה זה כאילו... נרגעו. נכנס אוויר. נכנס אוויר ממש. והם התחילו יותר כאילו... אבא שלי עושה שטויות, פתאום מנגן על גיטרה. כן, בא יותר בהבנה, יותר בשחרור, כאילו, לתת לנו גם כאילו... זה כל יום שבת של אבא משעמם, בבוקר הוא בא לוקח את הגיטרה, יש פעם ניגנתי על גיטרה. להעיר את כולם. בא, מתחיל ככה. מהיר אותנו. מה אתה עושה לו פדיחות עכשיו? כי הכל יגיע בזמן. אתה עובד עם הקו, אני בכלל לא שמתי לב. מה כן? זה ממש עיראקי. למה תסביר? הבחנה נכונה דרך אגב. למה עיראקים הזה עם הגב? באיזשהו מקום אנחנו מאוד מאוד שיפוטיים. אנשים בכלל, אנחנו שיפוטיים. ואנחנו עושים את זה אפילו לא במודע. אתה מסתכל על משהו, אתה תוך שנייה קובע, זה בשבילי, לא בשבילי, זה נכון, זה לא נכון, זה יפה, זה לא יפה. אנחנו עושים את זה אוטומט. זה בעצם הרצון שלך לקבל, שלי במקרה הזה, שלא קיבלתי את מה שרציתי, כמו שרציתי. אז אתה נכנס לשפיטה, ואתה נכנס לכעסים, וזה לא מקום טוב להיות בו. כי בעצם לא קיבלת את מה שרצית. ואני חושב שהלימודי הקבלה נתנו לי באיזשהו מקום קצת רגיעה בעניין של השפיטה. זאת אומרת, אני מנסה לשים את השפיטה קצת יותר בצידה, כן? ולהתייחס לאנשים ולמצבים בהרבה יותר סלחנות. הסלחנות היא מקום מאוד מאוד מעניין, ומאוד טוב לחוות אותו. דברים שאולי פעם הייתי מתעצבנת מהם, אז היום אני מסתכלת על זה מכיוון אחר, מסוג של קבלה אחרת, ממשהו הרבה יותר רגוע, ממקום של דברים לא קורים סתם, יותר הבנה לדברים בלי לנסות להבין אותם עד הסוף, זאת אומרת לקבל אותם כמו שהם. זה גם קורה בבית, כי משהו בתוך זה, כל הגישה שלנו לחיים השתנתה בעקבות זה. אני חושבת שאנשים שנמצאים בשיעורים וכל העניינים האלה, הם יותר אנשים אופטימיים, כאילו, יותר אנשים עם ראש פתוח, עם... לא יודעת, ככה זה נראה לי, כאילו... זה טוב להם. אתם שמחים שהם בדרך? כן, הוא פורח. כל משהו שטוב להם, טוב לי. ברגע שאתה מבין שכשאני כועס, אני בבית כלא קודם כל, אז... או שאתה לומד לא לקחת מה שלא שלנו, יש משהו בגישה שמשתנה מבחינת כעסים, מבחינת לקבל דברים שעושים. אני חושבת שגם מה שדיברנו קודם על העניין של לתת לכל אחד ללכת על פי דרכו, זה חלק מזה, כי זה בעצם לשחרר. אני לא מנסה להיות בשליטה. אני נותן, אני משחרר. וזה בסדר. ואני עושה את זה עם הסביבה שלי, ואני עושה את זה עם הילדים שלי, וזה בסדר גמור, וכמובן עם תמר. כי הכל יגיע בזמן, הכל יגיע כשתהיה מוכן. כשהזוגיות בנויה על יחסים טובים ואוהבים, זה באמת משביח כמו יין. מה זה יחסים טובים? מה יש שם שעושה אותם? אני חושב שהדאגה אחד לשני, ל-well-being שלנו, זאת אומרת, לזה שיהיה לה טוב ואיתי, והדאגה שלה אליי, שלי יהיה טוב איתה.
עכשיו, איך הסביבה קיבלה את כל הדבר הזה? או שזה כאילו עניין שלכם ואתם... יותר מזה, הסביבה שלנו התחלפה. אתה מתחיל להיות בסביבה של אנשים אחרים. כן. אתה מתחיל לראות יותר, ואתה רואה, אוקיי, עם האנשים האלה יש לי יותר עניין, ועם האנשים האלה יש לי פחות עניין, ואלה יותר חברים שלי, ואלה אולי פחות. והחברויות מתחילות להיבנות על לבלים אחרים לגמרי. החיבור. על איזה לבל? זה מילה גדולה כאילו להגיד רוחני, כן? לבל של אכפתיות. אבל אני חושב שלבל של באמת אכפתיות. למה רוחני זה מילה גדולה? כי אתה יודע, אנשים לא כל כך מבינים על מה אתה מדבר. רוחני זה משהו מאוד אמורפי. כי אתה לא יכול לגעת בזה, אתה לא נוגע בזה, ואתה לא יכול למשש את זה, אתה לא יכול לטעום את זה, והכל כן. כאילו, את כל מה שאמרתי עכשיו כאילו לא, אז הכל כן. אבל אנשים שעוד לא, מאיזושהי סיבה עוד לא הגיעו, עוד לא שם, וזה לא ממקום של... פשוט מה יש לכם עם האנשים, עם החברים החדשים, שנניח עם הסביבה החדשה שעכשיו מתהווה? הבנה. מתהווה כבר הרבה זמן. זה הבנה, זה חיבור, שאו שהוא קורה, או שהוא לא קורה. ואנחנו כנראה לא מתחברים סתם למי שאנחנו מתחברים. זה איך בבית? זהו, כי חברים זה משהו שאפשר לבחור ואפשר להחליף. כן. אבל משפחה זה לא בוחרים. אני אגיד לך מה, אבא שלי כל הזמן, שהוא רואה את הערוץ, לא, כל הזמן הוא אומר לי, תבוא איתי פעם אחת. בוא, תראה, יש ילד בן 13 שם. אבל, וגם לפעמים אני רואה בטלוויזיה וזה, אבל אני לא... זה מעניין, אבל זה מאוד עמוק, ולא תמיד, כאילו... הראש עכשיו, הראש שלנו עכשיו לא... במקום אחר, זה לא... מקום שונה לחלוטין. אני חושבת שההורים שלי, גם הם הגיעו לזה אחרי הרבה זמן, כאילו, זה לא, יאללה, בואו נלמד. זה נראה לכם לא לילדים. לא, זה כן... לא ככה, פשוט... מי שכן מתחבר, אז כן. וזה נורא שנתי בנתי, זה נראה כזה, ואנחנו ככה... זה קטע כאילו שאם אתה מתחבר לזה אתה ישר, אם לא אז פחות כאילו, זה ייקח לך יותר זמן. יש את אלה שמתחברים לזה ישר, כאילו ישר נכנסים לזה. הם התחברו ישר? כן. כן, מאוד, ממש, זה היה... באמת. לא, באמת, באמת, היה כלי. אבל עד שהוא הגיע לזה לקח זמן. אבא שלי, אבא יותר... כן. ממש בעניין. כי הכל יגיע בזמן, הכל יגיע כשתהיה מוכן. הרב אומר את זה מאוד מאוד יפה, הוא אומר שאין כפייה ברוחניות. וזה מאוד מאוד נכון, זאת אומרת, כל אחד צריך להגיע לזה, אם להגיע לזה, בקצב שלו, בזמן שלו, ומתי שמתאים לו, ולא בשום צורה אחרת. ועם הילדים, היו לי כמה ניסיונות שאמרתי להם, בואו תסתכלו, בואו תשמעו קצת, ובואו... בואו. ראיתי שזה נופל על קרקע שעוד לא כל כך בשלה, ואז עזבתי את זה. תן להם להגיע לזה מתי שיהיה להם נכון. אני לא לוחץ, אני לא אומר להם אתם חייבים, לא בא ומראה להם ספרים, הנה בואו תראו. יש את הספרייה, הספרים שם. כשיגיע הרגע שלהם, הם ידעו לאן לגשת לקחת. ומה כן מאוד חשוב להם? ואהבת לרעך כמוך, זה מה שאני יודעת, זה כאילו גם מה שרב לייטמן כל הזמן אומר לי. האחדות המשפחתית. נכון. בעיקר. בימי שישי ושבת, ארוחות משפחתיות. וזה, להגיע בזמן. יש לכם ארוחות משפחתיות? כן. כן, עם קידוש, וסבא וסבתא באים. אני חושב שמעצם זה שהם רואים את הגישה שלנו, אנחנו לא קוראים לדברים, נגיד זה רוחני, זה לא רוחני. אין אצלנו את הדבר הזה. אבל אני חושב שבצורה שבה אנחנו מתמודדים עם מצבים, או אפילו ביחס שלנו אליהם, היא יחס של כבוד. אנחנו מתייחסים אליהם בהמון אהבה, המון אכפתיות, המון כבוד הדדי. אני לא בטוח שהורים מתייחסים תמיד לילדים שלהם בכבוד, המגיע להם.
וכאן יש איזשהו שינוי מבחינתנו. הרבה מאוד פעמים אני רואה הורים שמתייחסים לילדים שהם קצת בביטול, קצת בצורה שהם מנסים לכפות עליהם את דעתם. ואצלנו בבית זה לא קיים. יש את החופש הזה. הרצון שלי שהם יגיעו לאן שהם רוצים. זה להבין באיזשהו מקום שהילדים שלנו הם לא שלנו. הם באו לפה, לעולם הזה, אנחנו עזרנו, אבל הם באו פה לחוות ולממש את עצמם לגמרי, את האני שלהם. וכשמבינים את זה, אבל זה לא רק להבין את זה, זה גם להפנים את זה. אני חושב שכל הגישה שלנו בתור הורים משתנה. היא לא אותו הדבר. כל החיים שלך הם קובץ הפתעות. תדרוש לקלוט אותם כמו ילד שמשתוקק לדוגמאות. זה לא עניין של שכל או לימוד. גם יש משהו בעניין הזה שאנחנו מאוד הולכים עם בורא עולם. זאת אומרת, אפשר לעשות את לשחרר הזה, כי את אומרת, אני אשחרר מה יהיה, ומה פה ומה שם, אבל את אומרת, אוקיי, אני משחררת ואני עם בורא עולם. זאת אומרת, החוכמה היא להרגיש שאת היד המכוונת הזאת, את הזה שאתה לא לבד, את זה שיש השגחה עליך 24 שעות ולא ייתנו לך לעולם ליפול, ולהרגיש את זה בזמן אמיתי כשהדברים קורים, זה משהו שאני חושב תמרה וגם אני קיבלנו מאז שאנחנו לומדים את חוכמת הקבלה. לגמרי. ואז תראה את העולם באור אחר. שינוי הוא רק בתדר שאתה בוחר. וזאת מתנה אדירה. אבל יש משהו בקטע שאתה מזהה את זה בזמן אמיתי, שהוא מאוד מאוד מרגש. מתחילים לראות שקוף. כן, כן. וזה מתנה. זה לא דבר מובן מאליו. שנמצאים בתוכך מאז ולתמיד, והוא מקשיב, תאמין לי, הוא מקשיב. ואין יותר במה להתבונן, כי העולם שמול עיניך הוא דומם. הכל נמצא עמוק עמוק בך, אתה הולך לישון עם זה וקם. עליך לספק הכרחיות, וכל השאר כבר תלוי בפנימיות. הוא מדבר איתך כל רגע בלי הפסק. אז בוא קרוב חבר,